אני מאוד נהניתי היום, ואני שמחה שיצא לי לזה. אני יצא שיצא לי השנה להתמודד באליפות הארץ. שנה שעברה לא יכולתי בגלל נרדמתי באיזה 7 בבוקר והיית אמור לאסוף אותי, התקשרתי לך, לא, אל תאסוף לי. אז אני התחלתי למצוא איזשהו פיתור באמצע המשחקים במהלך האליפות. אני אוהבת להסתכל במצלמה ולסמן היי, או להסתכל פשוט במבט יואש, כי אני מרגישה כמו שילוב של טלנובלה בהמשכים / האח הגדול. אני פשוט מרגישה כמו MC, ואני מנסה להיות כמה שיותר להיות ניטרלית ולנסות, לא יודעת, זה מרגיש לי כמו סיפוק בידור, ואולי קצת להכניס כאן את האנשים שצופים בזה, אולי חלק יש להם איזשהו 10 שניות? לא יודעת, זה משהו שנורא מבדר אותי. הסימונים של 5 גם מאוד מבדרים אותי. סוף, הזמן השחקן מספר 2 דקה. אני דקה להדחה. אני לא משחיר אותך, אבל אני לא משחק איתך. הסיבה שאני לא משחק איתך זה כי לא היית בשבילי מספיק אדומה. אני אגיד מה היה חסר לי. כשאמרת, פשוט באיזשהו שלב התחלת לדבר ואמרת אני עושה ככה למצלמה, אני הולכת פה, הסימונים שלא מצחיקים אותי, ולי זה הרגיש שאת מורחת את הדקה. לא יודע, ככה זה הרגיש לי, כאילו רציתי קצת יותר משהו, כאילו מאשר לבוא שלום למצלמה, זה מה שאני עושה, והסימונים של 5 מצחיקים אותי. אבל, עם זאת, לא היה איזה משהו שוואו, הדקה שלך הייתה לא טובה, הרגשת, לא יודע, כאילו, נגיד, כמו שאמרו לי שהרגשתי מפוחד או משהו כזה, כאילו, לא הרגשתי איזה משהו שחור, אבל לא עשית לי בשבילי את הדברים האדומים. אז אני לא משחק איתך,
וכרגע אני לא משחרר אותך, נשמע אותך בחצי דקה. וזהו, תודה רבה. שחקן מספר 3, דקה. עכשיו במשחק ה-14. אני מאוד עייף. ותוך כדי דקה של אחד התחלתי לעופף, ואז פתאום רגע, אנחנו באמצע המשחק עכשיו. שכחתי שאנחנו באמצע המשחק, ואז הקשבתי בעיקר, שמעתי אולי את כמה שניות הראשונות של אחד, כמה שניות של הסוף, אז אמרתי בדקה של 2 כבר התאפסתי והקשבתי ל2. אז זה היה מעניין, כי הקשבתי לניתוח של 2 על 1 בלי שאני מושג מה אחד אמרה. והניתוח היה בסדר, כאילו אני לא יודע אם מה שאחד אמרה היה טוב או לא, אני עכשיו קצת יותר להתפקס, אני באמת קצת כאילו אחרי הרבה מאוד משחקים. ואחד אם הבנתי, אני חשבתי שאתה, לא יודע, יותר אדום אני לא פה. ואם אתה אומר ששתיים היא כזה... כן, אני פחות פה, אני אתאפס, אני אתאפס את הסיבוב הבא. אתם יודעים, תחלקי איתי, אני אקשיב לכל השחקנים שאחריי, אני אתן פוזיציה על כל האלה שאחריי. וזה, אבל כרגע נשחק בזהירות עם 1 ו-2, עם 0 סיבות. זמן, שחקן מספר 4 דקה. טוב, אז 1 כן הייתה לה דקה שהצליחה למלא באופן רציף, אבל היה לי קשר אחד עם הדברים שאמרת. הסתכל על המצלמה ואמרת שזה מרגיש לי כמו האח הגדול או תוכנית ריאליטי מתמשכת, ולי זה לא הסתדר, כי מאפיה זה לא משחק סטייל D&D שאת יכולה עכשיו לעזוב ולחזור וזה משהו מתמשך. זה מרגיש לי, לא, זה כאילו הקשר שהיה לי. זה לא שאנחנו באים פה ומדברים על משחקים קודמים. בגלל זה אני פחות מרגיש בנוח לקחת אותך. עכשיו, למה זה גורם לי בעיה עם הבאים אחרייך? כי הוא לא הקשיב לך, והוא לוקח את 2 על סמך משהו שהוא לא הקשיב לך, ו2 לוקח אותך, אבל יש לו ניתוח טוב. אז 2 לא לקח את אחד? ואני זכרתי שאמרתי שאתה לא מוצא אצלה משהו אדום בדקה. בסדר? אז אני רוצה לשחק רגע עם 2, אבל אם אני רוצה להגיד משהו עוד על 3, זה ש3, הפעם הראשונה שהוא אמר שהוא עייף, פעם הראשונה שהוא אמר שהוא עייף, הרגישה לי אותנטית. כאילו, זה כן הרגשתי שאתה באמת עייף, כאילו אין לך כל כך. לא חושב שאם היית שחור והתעוררת בלילה והיית מרוכז, היית מדבר לך 5 דקה. אני משחק עם 2, וכנראה גם עם 1, גם עם 1, גם עם 1, גם עם 1. אני קיבלתי הוראה מחבר טוב, שלא כדאי לשחק עם 4 בסיבוב 0, אז אני לא אשחק עם 4 בסיבוב 0. אבל אני אתן גם טיעונים גם למה, אוקיי? לא רק בגלל ההוראה הזאת, בגלל ש4 אומר ש3 לא הקשיב, ולכן לא משחק איתו, אבל גם אנחנו שמים לב ש4 לא הקשיב. אבל אולי כולם לא מקשיבים, אולי זה תרבות המשחק שלנו. אני חושב שאני, תקשיב, אני סיבוב קודם, כשהייתי מאפיה, הקשבתי מאוד לדון שלי, שהיה אז ב8, עכשיו אני מתחיל לקבל רידים על איך אתה משחק כשחור, כי אני שם לב שאתה כאדום, אתה נותן ניתוחים הרבה יותר עמוקים, כמו שעכשיו ניתחת ב2, כשהיית אז ב8 זה היה מאוד פלט מה שנקרא. אז כן, בעיניי זה הרבה יותר אדום. גם אתה חושב? כן? אבל השאלה מה 5? האם 5 אדום עם 2 או שהוא קונה את 2? אי אפשר לדעת. נחליט לא לדעת ונשאיר את שניכם בחוץ. אני משחקת כרגע עם 1 ואז הכל התחיל להתפורר. לא שגם הנאום שלך היה כזה להיט, כן, אבל כאילו שמעתי את שאר הנאומים ופשוט לא היו לי אדומים ולא יכול להיות שכולכם שחורים. הבעיה שלי עם 3, אין לי בעיה שלא הקשבת, למרות שאמרת כמה פעמים אני ממש עייף, כי הבנו את זה בפעם הראשונה והשנייה. הבעיה שלי שלא הקשבת ואמרת שכן הקשבת לסוף הדקה של 2, והוא לא שיחק עם 1 ואז לקחת 1 ו2. למה? מוזר לי. 4... אני לא זוכרת מה לא אהבתי בדקה שלך, אני אגיד את האמת. טוב. אני כרגע משחקת רק עם 1, 4 אני אנסה להיזכר בטיעון שלא אהבתי, אבל אתה... כאילו, בוא נגיד ככה, 2 פחות חשוד לי, אוקיי? למרות שהוא לא שיחק עם 1, יכול להיות ש1 בסוף תצא שחורה, כן? פשוט, אני לוקחת אותה לעומת שאר הדקות, אבל גם 10 וגם 5 אמרו שאתה אדום, גם 3 לקח אותך משום, אז יכול להיות שאתה יותר אדום, אז אני לא משחקת נגדך. ו5, 5. סוף זמן, שחקן מספר 7 דקה. מה אני אשחק? 2, 8, 9, 10? ואולי לא נגד 6, אני לא מצליח להבין את הדבר הזה. 3, 4, 5, 6, יש פה לפחות 2 שחורים. תראו איזה קטע. אחד, קודם כל מתחילה מחזרתיות. כן, היא אומרת, אני לא יודע, נורא כיף לי, נורא נהניתי, אני נורא נהניתי, ואז עושה את כל הקטע הזה של הטלוויזיה, אני מצאתי את זה יותר שחור. ואז 2 בעצם מנתח את זה, ודי מגיע למסקנה שזה יותר נוטה לכיוון השחור, לא יודע מה. 3, בא ואומר לנו שאנחנו משחק 14, אנחנו היום משחק שביעי אדוני, נכון, כולנו עייפים,
אבל לא שיחקנו עם 14 משחקים, שיחקנו כולה 7. אני חושב שאתה פשוט מסתיר את, כאילו אני חושב שלוש, גם, ואחר כך הוא ממשיך לטעות, הוא קורא ל-2-1, קורא ל-1-2, יכול להיות שמשהו עובר על 3, אבל אני כרגע לא יכול, כי לא ראיתי את זה אף פעם אצלו, ואז 4 מדבר לא טוב, 5 לא מדבר לא טוב, ו6 לוקחת רק את 1. אתה במשחק מאפיה, יש 3 שחורים, כן? רק מעדכן אותך, אני לא יודע כמה ספרת כבר. 2, 8, 9, 10, איזה פוזיציה אמיצה. טוב, אני אשחק 2. למה? כי אמרו שהוא עשה ניתוח טוב. אני לא אהב את הניתוח של 2, אבל אמרו שהוא עשה ניתוח טוב. מזכיר איזה טיעון ממקודם. מה הוא אמר? הוא אמר שאחד לא אפורה לו אדומה לו, מרחה את הדקה, וזהו. אני חשבתי שהדקה שאחד הייתה רשלנית אך אדומה. למה רשלנית? כי זה הרגיש שכזה מאלתרת תוך כדי. למה היא אדומה? כי היה לך נינוחות בדקה. בסדר, והגבתי יפה גם שפנו אליך וזה. אז זה למה אני חושב שאחד אדומה, מה גם שגם 6 לקחה אותה ועוד כמה. 5, אני לא יודע מה קורה בין 5 ל-6, מבחינתי אתה קונה את זה ש5 שחור, 5 באמת לא הקשיב, אמרת את זה נכון, אבל אתה מבין שאתה אומר ש2 ניצח טוב, ואתה עשית את זה. שחקן מספר 9 דקה. כן, צריך לשחק עם מישהו, אני משחק בינתיים עם 1-2-8, בינתיים אני רוצה פה. זה, ולא כזה חשוד גם ב6, חושד ב5, זה החשוד המיידי שלי. למה 5? למה הוא שמח? אני לא אהיה אלוף הארץ, אני רוצה להדיח אותו עכשיו, באמת, יש פה אנשים, אוקיי, שזה פשוט פעולה לא ספורטיבית, יש פה אנשים שהמשחק חשוב להם, יש פה עדיין אנשים שיכולים להיות אלופי הארץ, יש פה אנשים שמתחרים, שיעשה מאמץ, לא יודע, אני לא הסתכלתי על הטבלה, הנה המומחה, הוא יודע מי זה מי, אני אין לי מושג, ככה, לגבי השאר, לא יודע, צריך לשמוע. 10 שניות. צריך לשמוע. אתה תשתה מים, זה יעזור לך להתרכז. הנה, יש פה כוס, אני לא יודע של מי, אולי יהיה לך משהו. סוף זמן, שחקן מספר 10 דקה. אפשר לתאם קודם? לא? מעמיד את 7? עכשיו אני אתאם 10, סתם. ברצינות. אני משחק את הפוזיציה הבלתי אפשרית, ממש, באמת, כולם השחירו אותי. 2, 4, 5, 8, 9, יפה, לדעתי. לא, מתגבר על זה. כי אם אתה רוצה לנצח, אז אתה לא יכול להשחיר אותי. אם אתה שחור, אז אין לך בעיה. כי אני אדום. מה? מה3 לא אדום, אתה לא נתת לי כלום, זה לא אכפת לי. אבל 9 על מהלך יותר... למה אני משחק? קודם כל, אהבתי את הטיעון של 6 על 5. 5. זה הטיעון מאוד איכותי, לכן 6 מאוד שחורה. מה זה הטיעון הזה? איך מצאת? לא אמרת אפילו מה את אוהבת ב5. פשוט אמרת לו 5. זה מאוד שחור, מאוד. 7 גם שחור לי, שהוא אמר שהוא משחק 8, 9, 10, אבל אני לא מפסיק סמץ' 4 ו5 אדומים, והוא אומר שיש שם 2 שחורים בין 3, 4, 5, 6, ואתה אומר שאולי 6 אדומה, אז איך 2 שחורים? אם אני סימנתי 4, 5 אדומים, אז אתה שחור לי. אני יודע שאתה לא ב5, אנחנו נחקור אותו או אותי, אנחנו נתגבר על זה. אני חושב שהוא כן אדום. סוף זמן, אנחנו עומדים בשלב עוד אחד בין השחקנים 1 ו7, 1 ו7, 1 מי-USB נגד 5 קולות, 5 קולות נגד 7, חצי דקה 1. אני לא הבנתי, אני אגיד לך, אני לא מבינה כל כך את הפוזיציה שלך, מה 4 בעצם תרם לך בדקות שלך? אני לא מבינה מה 4 תרם לך בדקות. אני לא מבינה, אני כאילו מקבלת את מה שאתה אומר גם ב3, אבל 4 לא תרם לי גם שום דבר, הוא בעצמו גם הודה שהוא לא הקשיב, 5 ציין את זה יפה. רגע, מה אני חושבת ש7? 7 אני רוצה לתת לו עוד הזדמנות, כי אני לא הבנתי, הפוזיציה שלו הייתה לי לא טובה, אני רוצה אולי שהוא, לא יודעת. אני לא יודעת מה 7, נראה? סוף זמן, שחקן של 7 דקה. טוב, אני נראה לי אקח את 6, כי אני מאוד חושד ב10, ו10 מוציא את 6 בפינצטה וחושד ב6. גם לא אוהב את 9, אני לא מצליח להבין את הקטע הזה, בוא נדיח אותו עכשיו. לא הצלחתי להבין את זה, זה לא היה רדי גם מצדך. נכון, אני מסכים איתך, שהתאמץ, אני מסכים איתך, אני גם לא מצאתי אותו. העניין הזה של אמרו לי, כל הפילרים האלה, אמרו לי לא לשחק עם 4, משהו כזה, אני לא אהבתי את זה מאוד, וגם את 4 לא אהבתי. לכן אני מאוד לא אוהב את 10, אבל לא לחקור 10, בבקשה לא לחקור 10, כן? 10, כש10 נחקר, אם הוא יהיה אדום זה... סוף זמן אנחנו עוברים לשלב הדחה חוזר בין השחקנים 1-7, 1-7, 1 נגד 1, 5 קולות, 5 קולות נגד 7. מי מצביע נגד שני השחקנים? תודה, זה לא מספיק. אנחנו עוברים ללילה.
ראשון, 20 שניות למהלך המנצח, ושחקן מספר 1. 4, 7, 2. 4, 7. נתקבל בוקר טוב בעיה. מישהו רוצה להיחשף? מישהו רוצה להיחשף מולי? למה אתה כל כך בטוח בזה שאין חשיפה? למה? מה? שחקן מספר 1 מודח. שחקן מספר 2 דקה. איזה כיף. אוקיי. טוב, אני פשוט אגיד מה אני חושב. אני אוהב את 678, בסדר? ואני אסביר. לא אהבתי את 10. למה לא אהבתי את 10? אדוני, אני אסביר לך. אתה באת בטענות ל6, שהיא הוציאה את 5, הוא שיחק 1-2, והיא שיחקה, לא יודע מה, 1-2 או משהו כזה, ולמה 5 כי 5? למה 5 כי 5? ואת כל זה הסברת ל9, שעשה בדיוק את אותו הדבר. אז מה? 1 היא כזה? איך אתה יודע? ואם היא השריף? למה אתה בטוח? לא יודע. אתה שריף? 10 אדום? לא יודע, אני לא אהבתי את 10. אני לא כזה אוהב את 10, ואני גם רציתי להגיד, מה שכן, יצאתם על 5, אני מבין את זה אינטואיטיבית וזה, זה כאילו הוא מנסה לקנות אותי וזה, אבל חוץ מזה הוא שיחק טוב, הוא שיחק 1-2, זה מה שאת גם עשית פחות או יותר, פחות נגד 2, הוא פחות נגד 1 וזה, אבל כאילו, אני יותר חשבתי ב-3-4-10, זה החשודים שלהם. שחקן מספר 3 דקה. הדילמה שלי היא כזאת. למרות שזה היה נראה שאחד עומדת להיחשף בתור שריף, ונראה שהיא באמת שריף יותר אמין לפי זה שהיא נרצחה, וגם כולם לקחו אותה, רגע, שנייה. אני לא רוצה לשחק גרסה. מה הפוך? 1, שחורה. לא שחק... תסבירו דקה שלך, אני מצטער שאני לא מבין את הסימון, אבל רגע אני רוצה להשלים פה איזושהי פואנטה, בסדר? למרות שנראה לי שאחד יותר שריף, אני לא יכול לשחק גרסה כזאת, שכאילו אם היא שריף לא ברור, זה אפילו לא ברור בצורה חד משמעית שהייתה שריף, וגם כן לא ראינו את מי חקרה. אז כאילו אם הייתה שריף גם ככה אין לנו כך סיכוי לנצח, לכן למרות שאת אדון, בוא נשחק את הגרסה של אדון, בוא נשחק את הגרסה של 9, אני זה. גם חשבתי ש9 כאילו נראה לי יותר אדום לפי זה שחשבתי שהוא תקף בנחרצות את 5, זה הרגיש לי יותר אדום, וגם חשבתי שהוא 9 תקף את 5, והוא אמר, זה שאתה לא מתאמץ, זה מאוד שחור, חשבתי שהיה לו מאוד קל להשחיר גם אותי מהטיעון הזה, והוא לא השחיר אותי, ואני אדום. אז זה טוב, שכאילו אם כבר הולך לכיוון כזה, שבוא נשחיר את מי שלא נותן מספיק מאמץ, היה לא להשחיר אותי, גם שלא הייתי מועדם בשולחן, והוא לא יעשה את זה. אז זה למה נראה לי 9 יותר אדום, חושב ב7, מאמין 7. 4, דקה, לא הספקת, שחקן מספר 4. טוב, חושב מאוד בשחקן מספר 7 ו8, אני לא יודע שחקן מספר 7. למה אני חושב בשחקן מספר 7? 7, לדעתי, כשאמרו שאני הרבה יותר שחור, הוא ניסה כביכול, כאילו, היה פה איזשהו גל עליי, 5 שהתחיל ואמר שאני יותר שחור בגלל הטיעון שהתבלבלתי, אבל אני דווקא חשבתי שהיה לי אחלה טיעון לשחקן מספר 1, ואז 6 כאילו הצטרפה, אבל אז 7 פשוט אמר את הטיעונים ודילג עליי. עכשיו, לא פחות חשוד ממנו זה שחקן מספר 8,
כי לדעתי איך ששיחקת נגד 7 היה פחות אותנטי, כאילו זה היה, לא אמרת את ההשחרה עליו מהסיבות הנכונות. עכשיו אתה חושב ש7 אדום? סבבה, אז עדיף את 8 בחלוקה מאשר את 7. לא. 6 הכי שחורה? אז תעמיד את 6, אני כרגע לא... אז נעשה 6, 8 ומי ש... 10 או 9 שהם השריפים ימליצו. זהו, תודה רבה. כאן מספר 5 דקה. מועד 11, 6, ידבר לאדון שריף, אוקיי? אני עושה מאמצים, אני נותן את הנתונים שלי פשוט בצורה איטית, כי אני חושב שהם פשוט ככה יותר קל להקשיב לי. 6 לא הצליחה להשחיר את 5 בטיעונים, אז היא אמרה, על מה עם 5? 5, זה מה שדעת להגיד. עכשיו, אני חושב שהפעם זה לא המשחק האדום שלה, אוקיי? אני חושב שהיא לקחה אותם טיעונים שלי, אותו פוזיציה שלי, והיא שמה אותי בחוץ, ואני חושב שבאמת היא יכולה להיות שחורה בדבר הזה. אני חושב שחקירה על 10, אני חשבתי שהוא אדום, אבל אני יכול להבין חקירה על 10. אני באמת יכול להבין. זה נראה לי הגיוני לחקור את שחקן 10. עכשיו, אני חושב גם ש2 אדום, למרות שהוא מסמן 5 שחור. אני אומר ש10 יחלק, למרות שאתה שריף, אוקיי? אני חושב ש10 יחלק, ניתן לו לחלק את החלוקה הזאת. 10 שניות? תראה, 2, אני באמת חושב שאתה אדום. באמת חושב שאתה אדום. בסדר? למרות שאתה מסמן 5 שחור, ואני רוצה לנצח את המשחק הזה, למרות שנראה לכם שבאמת, באמת אין לי כוח, אבל אני רוצה לנצח כי נראה לי שיש לנו משחק קל, ואם אתה אדום, אתה תרצה לנצח את המשחק. אתה באמת חושב ש2 אדום, אבל 2 אומר לך ש6 אדומה, מה קרה ליכולת שלנו להשיג מסקנות? נעלמה. אני אגיד לך מה הבעיה שלי. אחד, למה חשבתי שהיא שריף? לא אכפת לי דון, כאילו אם אחר כך יתברר שאתה באמת שריף, למרות שאתה יודע לא לחקור את 10, נכון? זה מבוא לאסון, אנחנו יודעים את זה, נכון. עכשיו, אחד בא, אני מדברת גם לגור. אחד בא ואמרה, מישהו רוצה להיחשף, ככה היא מתנהגת, שהיא שריף שרוצה לקחת מישהו אליה. מעמידה את 9, אני אקשיב לך, אני לא בטוח מצביע לך, זה מוזר לי כי אמרה מישהו רוצה להיחשף, אתה ישבת ולא עשית כלום, עד שהבנו שהיא כנראה יכולה להיות שריף, נכון? אני לא יודעת אם אתה שריף או דון, היא אמרה מישהו רוצה להיחשף, לא עשית שום דבר, עד שהיא קמה בלי לתת לנו את החקירה ופתאום נזכרת, כן אני שריף ו10 אדום. אתה מה קשור 2 אדום אבל 6 שחור? כי לא השחרתי אותך מספיק, נכון? כי אם אני שחורה אני לא אמציא איזה משהו בשביל להשחיר אותך, בסדר. אז אני חושבת כרגע ש2 אדום, אמרו עליי שאני אדומה מישהו שאתם אומרים שהוא אדום, אז זה בעיה שלכם, אני לא קמה. שחקן מספר 7, דקה. עמיד 3. תראו איזה קטע. 3 גם חושב שכולם שיחקו עם אחד, שאף אחד לא שיחק עם אחד, כולם זרקו את אחד, אתה פשוט לא איתנו במשחק, ומעבר לזה, אם אתה חושד בי בסדר, תעמיד אותי, אבל אתה יודע למה תעמיד אותי? כי אתה כל הדקה שלך אמרת שאחד שריף. אז אם אחד שריף היא השאיר מהלך מנצח, ואני בתוך המהלך המנצח, זאת הסיבה שלך שהייתה אמורה להיות להעמיד אותי, ואתה לא הבאת שום סיבה. יפה. עכשיו, בין 6 ל-9, לא יודע, אני חושב שיכולים להיות 2 אדומים, אני חושב ש9 יכול לעשות את זה בתור אדום. זהו, אני חושב שיכול להיות ש9 לא השריף, בסדר? והוא עושה את זה בתור אדום. זה אני יכול לקבל. עכשיו, כי אני חושב שפשוט את אדומה, אני חושב ש3, 4, 5, 3 שחורים, בסדר? זה מה שאני חושב. 4 מעמיד אותי, אחר כך הוא אומר 8 יותר הגיוני לשים. 10 שניות. קיצור, 4 פשוט לא איתנו, 3 עוד יותר לא איתנו, בגלל זה אני מעמיד את 3. ולא יודע, ב5 כאילו עכשיו ענה טוב, כאילו 6, אבל הוא כן לא הבין את ה... שחקן מספר 8 דקה. מעמיד 4. אתה טענת בפניי במשחקים קודמים שההחשפות שלי הייתה גרועה, זו הייתה ההחשפות הכי גרועה ever. מבחינתך אחד דון, אתה, יש לך שחור בחוץ ועוד חקירות. מה אתה לנו? 10? מישהו חשד ב10, מישהו לא אהב את 10, מישהו תקף את 10, מישהו לא זה 10. לא העמדת. קיבלת את המידע, היססת, לא העמדת, הם חושבים שאתה... מה? אז אני ניתן לך הזדמנות להירצח. ניתן לך את ההזדמנות הזאת. לא תירצח, נתחיל לשאול שאלות, תיתן לנו צבעים מעניינים. נתחיל לשאול שאלות, לא. 3 דווקא מסמן 6 אדומה, אתה גם חושב ש6 אדומה, אתה אומר יש חשודים בין 4 ל5, יש משהו אחד שאהבתי שאמרת שמה ש9 עשה לא היה רתי ואהבתי את זה, ומה אהבתי ב9? שהוא אומר 5 אני לא רוצים להקשיב, בסדר, אני עושה בדיוק הפוך ממה שהייתי רוצה לעשות, אוקיי יופי, אני רוצה פאולים מהשלב הזה, אפשר לבקש פאולים? מבחינתי הסימון הזה מוגזם לחלוטין, אני לא נהנה מהדברים האלה. למה לחלק אותי? אני משחק את הגרסה שלך. אני הולך, אתה מסמן בתור שלי, מעמיד 9 אני מצביע רק 9, תודה. שחקן מספר 9. טוב, החלוקה האידיאלית זה 3, 5 ו8, מעמיד לידך את 5. 5 התקבל. 5, רגע, 5 הכי שחור. 5 הכי שחור. למה 5 הכי שחור?
אחד היא דון, אוקיי? אחד היא דון שרצחה את עצמה. ברגע שהיא נרצחה, מה 5 סימן לה? כן, נחלק את המהלך המנצח שלה. 2, 4, 7. למה שנקשיב לאחד למהלך המנצח שלה? מבחינתי 2, 4, 7 זה 3 שחקנים אדומים. 10 חקירה אדומה, כל השחורים יושבים, שזה רק 2, אוקיי? רק 2 שחורים שם. 3, 5, 6, 8, 2 שחורים, כי אחד היא השחורה, אוקיי? בין 3, 5. חקרתי את 10, כי 10 חיבר את 5 ו9, ואני עדיין חושב ש5 שחור, והוא ידע שאחד הולכת להיחשף. סוף זמן שחקן מספר 10 דקה. כן, אין שום בעיה, אנחנו נחלק את מה שביקשת, 3, 5, 8, מעמיד 3, מעמיד 5, מעמיד 8, שום הצבעה חופשית, חברים, יש פה גרסה אחת כרגע, אחד לא נתנה לכם את המידע, היא לא עשתה את מה שצריכה לעשות כשלף, היא שחורה. אני אישית חושב ש6 שחורה, כי האינסטינקט של 6 היה, לא בטוח, יכול להיות שדומה, אבל האינסטינקט כשאני אמרתי שאני חקירה דומה, ישר טוב, החליט 10. זה אינסטינקט שחור. זה המידע היחידי שהיה לה, שאחד לא נתנה מידע כרגע. אני אמרתי להיחשף כי זה היה ברור, כי עוד בסיבוב קודם שאני אמרתי להרים שלי, נתנו לו להשאיר, היא ידעה שהיא הולכת להיחשף, היא ידעה שהיא הייתה נצנץ. 3, 5, 8, מי המועמד ראשון? אני מדיח רק 4, אני לא עושה שום חלוקה כשיש לו שחור בחוץ, בבקשה. אין שום בעיה, מדיחים רק את 8. אתה לא מוכן לחלוקה? אתה לא מוכן לחלוקה, הזדמנות אחרונה, 8. לא מוכן, מדיחים את 8, מעמיד 8, מדיחים את 8, 8 בחוץ. אני חקירה אדומה כרגע של שריף שם. אני רצחתי את 4 ואז נחשפתי, כן? חברים, פשוט להדיח את 8, הוא לא מוכן לחלוקה. 8 שחור. 10 שניות. מה אחרי זה? אז אם אומרים ש6 אדומה, 2 הולך אדום, אז כן, אז אפשר לחקור את 3, 7 יותר אדום, 7 מגיב לי כזה, הוא לא משחק עם אנשים יכולים, אבל הוא מגיב לאדום. סוף זמן, אנחנו עוברים לשלב ההדחה. 7, 6, 9, 3, 4, 5, 8. עוד פעם. 7, 6, 9, 4, 7, 6, 9, 3, 4, 5, 8. 7, מי מצביע נגד 7? 4 זה כל אחד. 6, מי מצביע נגד 6? 4 זה 0 קולות. 9, מי מצביע נגד 9? 4 זה 0 קולות. 3, מי מצביע נגד 3? 4 זה כל אחד. 4, מי מצביע נגד 4? 4 זה כל אחד. 5, מי מצביע נגד 5? 4 זה כל אחד. אלה 6 קולות נגד שחקן מספר 8. שחקן מספר 8, דקה. מעניין, אני אומר שאתה אדום, אתה מצביע לי, אתה נותן טיעונים, אתה לא משתכנע. 1 דוני, זהו, החלטנו, ירדתי את הדוני, מי החליט? 9 ו10, 9 ו10 החליטו. מעניין, אתה שיחקת 2-4. כן, יש זלזול במשחק הזה, אני יכול להגיד שהצבא שלי חד משמעית ודאית של 9 למה אתה מתנגד לחלוקה? בטוח יש שחור בין 3 ל-5. יש שחור של 9 בחוץ, בחוץ. למה שיחלק 3 שחקנים אם יש לו שחור בחוץ? בחוץ. אני מדיח מישהו מקבל עוד מידע. הוא רגוע, כי הגרסה שלו היא האמת, נכון? שיחק 1-2-8, נכון? 10 שניות. חבר'ה, בסדר, אתם עייפים, 3 הודעה בזה, אבל כל השאר לא. אני חושב 3 אדום, אני חושב 6 אדומה. 5 הצביע לי, חבל, עכשיו יש את האדום. זמן, נראה שחקן לא טובה, ירה? Like you really just can't get enough. Just always so good. On that bad side, make your mama sad, make your girlfriend laugh. I seduce you that side. I'm a bad guy. Duh. Duh. Bruises on both my knees. Say thank you, please. I do what שחקן מספר 9 נרצח, דקה. כן, יש לנו שחור, יופי, להדיח את 3. 4 שריף ודאי. 4 שריף ודאי.
לחקור את 5. אני חושב שהשחורים זה 1, 3 ו5 לפרוטוקול. אני חושב שלא יכול... שמע להתנגד. די להתנגד. אין מה... תראו, אתם משחקים הרבה זמן. אחד אמרה שהיא שריף, נכון? לפני שהיא הלכה? באמת שלאף דון אין שום סיבה להיחשף בשלב הזה, אוקיי? לאף דון, אבל 4 נחשף ל10, זה לא... לאף דון אין שום סיבה להיחשף בשלב הזה, אחרי ש... ואני עוד הבאתי את הטיעונים למה 2, 4, 7 אדומים, כי אחד השאיר אותם במהלך מנצח, למה 3 מצביע ל7, במקום להצביע בין 5 ל8, ש8 משחק נגד. שחקן מספר 3, דקה. ממי גרבלה בך? אנבה התקדם. וואו, המינוסים שמרטין אומר לחטוף פה. נגיד משהו כזה. אני... ככה, היה לי כבר מוזר לפני כן שהוא חקר, אני חושב ש4 ו10 שחורים ביחד, היה לי מוזר ש10 בזמן שאני דיברתי הוא סימן 3 אדום 3 אדום, ואז שהוא ראה שזה הופך לדעה לא ממש פופולרית בשולחן, כי אף אחד לקח אותי, אז הוא אמר לא אתה, אז הוא לקח פוזיציה בלעדיי, ואז אמרתי לו רגע מה 3? הוא אמר לא אתה לא אדום, לא אספת לנו כלום, משהו כזה. לכן כבר אז היה לי קשה מאוד עם חקירה על 10 אדום, אבל בכל זאת אמרתי אני מוכן לשחק את הגרסה הזאת בגלל שאין לי סיכוי, למרות שאני חושב שכנראה אחד יותר שריף, אם היא הייתה שריף גם ככה הפסדנו, אז אני מוכן לשחק את הגרסה של 9, ולכן אמרתי לו אתה יודע מה, סבבה, אני אשחק את הגרסה שלך, ובכל זאת כאילו הוא עשה חלוקה שהוא לא נתן לי להתחלק אפילו משחקן שחשוד, שאני חשדתי בו שזה 7, כאילו 7 מאוד תוקף אותנו, מאוד תוקף את 7, כנראה שבן שחור, למה לא לחלק אותנו, זה למה אני התנגדתי לחלוקה, כי אני הייתי מוכן לחלוקה עם 7 ו5, והוא כל הזמן התעקש על 8, ש8 היה לי מאוד אדום, אוקיי? 4 שחור, 1 הייתה שריף שנרצחה, למה דון להיחשף במצב כזה? סוף. ראינו אותו עושה כבר מהלכים מוזרים. 4, דקה. אני מנהל 1-3, פעם ראשונה שלי שריף בכל הטורניר, אז אני שמח מאוד שזה יצא במשחק האחרון. אני אסביר, 9 ראיתי החשפות שלי ל10, חקרתי 10 בגלל שכולם פה השחירו אותי, 10 לקח אותי, רציתי להבין גם למה הוא לקח אותי ולמה הוא חיבר פוזיציה שהיא מוזרה, רציתי לראות אם הוא מנסה לקנות אותי, כי יש לנו קטע שאנחנו, לפעמים אני יותר משחיר אותו על דברים כאלה, ורציתי לבדוק מה זה שלו. למה לחקור 3? גם לא הצביע ל8, רציתי לחקור בין 3 ל6 את החקירה השנייה, וגם סימן הצבעה חופשית, בזמן ש9 שהוא נחשף ומגן עליי בתור שריף, ועובדה גם נרצח. מבקש לחלק 3, 5 ו8 ו3 ו8 מתנגדים. 8 הבנו מפה שהוא יצא יותר אדום, אני חוקר בין 3 ל6, חוקר 3 הייתה לו גם דקה בהתחלה לא טובה, אני בהתחלה בסיבוב 0 רציתי אפילו להדהים אותו, להגיד שלא יודע, הראשון שלו, לא יודע מה שהוא אמר, היה קצת יותר אדום, וזהו, הייתה לי באמת התלבטות גדולה אם לחקור אותך או אותו, כי גם את לא זכרת את הסיון. בסדר, אין בעיה, יכול להיות ש5, כאילו עכשיו הוא השחור האחרון, אני אחקור אחרי זה, וזהו, כאילו אין מה, מדיחים עכשיו ב3, תודה רבה. סוף זמן, לשחקן מספר 5 דקה. מיד אחרי שחקן מספר 3. אני רוצה להמליץ לך דבר כזה, בסדר? אתה יש לך את 1 ו3 מחוץ למשחק, אוקיי? יש לך את 1 ו3 מחוץ למשחק, אני רוצה להגיד דבר כזה. עד אחר 5, אם לא תחקור אותי, תקרה סיבוב, אוקיי? אני לא אצליח להגן עליי מהצוות המשותף כאן, אז אולי לפחות תיתן לי, בבקשה, לחקור מישהו שאני חושד בו, ואז אם אתה מגלה שחור שלישי, אתה מגלה שאני אדום. אולי לפחות, כי אני עכשיו, בכל מקרה זה לא תהיה קריטיקה עבורך, כי יש לך 2 שחורים בחוץ. אולי, לא תיקח פחות, אני אסמן לך. תקשיב לטיעונים, בסדר? אני רוצה בבקשה חקירה בין 6 ל7, אני רוצה לשמוע אתכם, אני אגיד לך את מי לחקור, ואם טעיתי בין 6 ל7 וטעיתי באדום, תדיחו אותי אחר כך מקסימום. אוקיי? אם יש לו 2 שחורים בחוץ, אפשר לעשות בלנס ולהדיח אותו, אנחנו יודעים עכשיו להפסיד 3-3. 10 שניות. תשמע, אני די השתכנעתי גם מהטיעונים שלו, וגם מהטיעונים של 9, אוקיי? והבנתי ש9 חשבתי ש10 שריף, חשבתי ש10 הוא השריף, דרך אגב. הבנתי שבעצם, חשבתי ש10 הוא שריף, בגלל דיברתי ל9, כן, אדון שריף, סוף הזמן, שחקן מספר 6 דקה. אתה אמור לחקור את 7, ואני אגיד לך למה. אני סימנתי אחרי החצי דקה של 1, ש1 ו7 שחורים ביחד. אני, תקשיבו, אם אחד השריף, זה באמת, שכולנו נפסיד. בעיה שלה, יוצאת אומרת מילים שלא צריך להגיד, שתלך מהמשחק, אנחנו נפסיד את זה, אין מה לעשות. אני אמרתי ש1 ו7 שחורים ביחד, כי היא סימנה, חקירה על 7, 7 שחור. ואז בחצי דקה אומרת, אני שואלת אותה, למה התחלקת עם 7? אני לא יודעת מה 7, אבל אני אומרת לה, סימן, 7 שחור. אז מה קרה? 3 הצביע ל7, נכון? אבל כל אחד. עכשיו, אם אתה חושב ש8 אדום, אני לא הצבעתי ל8, אני הצבעתי ל5. נכון או לא נכון? אז אתה יכול לחקור אותי, אבל זה לא יעזור לנו.
זה לא יעזור לנו. 3 הצביע ל7. 3 הצביע ל7, אבל כל אחד יחיד. בסדר? כולם אמרו ש2 אדום, נכון? 10 חקירה אדומה, לא הבנתי, אז למה 9 לכם? אני אגיד לכם למה אני אהבתי את ההתנגדות של 8. כי אם ל9 שחשבנו שהוא שריף, יהיה שחור בחוץ, הוא לא עושה חלוקה ומנצח 3 על 3. זה בין 5 ל7 מבחינתי, כי כולם אמרו 2 אדום. אני שחקן מספר 7 דקה. תקשיבו לתוכנית הנפלאה לניצחון של קבוצה שחורה 137. מה התוכנית? רוצחים את אדון בלילה הראשון, ואז 3 ואני פשוט מתנקחים עד סוף המשחק ומנסים להוציא אחד את השני. זה הסיפור דרמה ש6 סיפרה לכם עכשיו. זה פשוט מדהים. אם את אדומה ואת באמת חושבת ככה, זה מדהים. זה מה שאני יכול להגיד לך. האם יש סיכוי שאחד באמת הייתה השריף? טוב, 9 אומר שכאילו אין סיכוי לדון, אין סיכוי שדון ייחשף. למה שדון ייחשף? לא יודע, אולי הוא לא הבין. באיזה שלב הוא נחשף אליך? 4. מוקדם? מה? מוקדם. אז בשלב שכבר לא היה לו סיכוי, כאילו... לא, הבנת מה אני שואל? אתה תדבר. אם זה היה בשלב שכבר אחרי שהבינו, אז הבנת מה אני אומר? יופי. אז אתה תסביר את זה. אני חושב שבין... לא יודע לגבי 5. בין 5... 3 אחור... שחקן מספר 20 דקה. כן. רמית 3 חד משמעית, בלי לשאול שאלות, בלי להתלבט, בלי להתייעץ. 6, חקירה על 6. עם 6 דומה פשוט מדיחים את 5, זה החלום שלה. היא נולדה לרגע הזה. אז אתה פשוט נותן את כל הכוח להדיח את 5, 5 לא ישרוד, הוא צודק. אז מה, 5 אדום, גם הוא יכול להדיח את 6, אבל אני מה יותר את 6. מה להשתחרר את 6? למה 6 שחורה, לא אדומה, שחורה. אם 6 קיצה אדום בחקירה. אז נדיח את 5. ואחר כך אנחנו נגיע לחושון, בין 2 ל7, להחליט, הכל בסדר. תקשיב, 6 מקודם שאני אמרתי שאני חקירה אדומה שלך, חבר, שאני יודע חקירה אדומה שלך, היא, מה האינסטינקט הראשון שלה? מה זה היא? ביי 10. ככה עשתה, זה אינסטינקט שחור, יותר מ5, בניגוד ל5, מה אכפת לי מהצבט בסוף, אתה אינסטינקט שחור, סימון שחור, על סימונים כאלה הפסדנו משחק בליגה העליונה. מה רציתי להוסיף? הוא נחשף אליי אחרי שהיא כבר הייתה בחוץ, פתאום הוא עושה לי כזה קריצה אבל כזה אין לו סיבה לעשות את זה, פשוט אין לו סיבה. 4 שריף, אנחנו מדיחים את 3, מעמיד 3, אתה חוקר את 6, יצאת אדומה מול 5 לא ישרוד את זה, ונשמור אותנו, ב2 ל7, יהיה בסדר. סוף זמן, שחקן מספר 2 דקה. יש לי הרבה טיעונים, כן, למה 4 הוא השריף, אני יכול למנות אותם, אבל אנחנו כרגע משחקים ככה. אז מה שאני רוצה להגיד, אני חושב דווקא ש5 הוא שחור, בסדר? רגע. אבל 5 אתה גם אמרת לנו ש4 שריף, נכון? זה אומר שאתה חילקת 2, 4, 7, אתה היית ב2, אתה היית ב4, מבחינתי. ואנחנו גם לא כל כך חושדים ב7, אתה מבקש לחקור את 6, אז אתה ניסית לחלק 3 אדומים. אבל בסדר, תשמע. אני לא הבנתי ש4 שריף, עד עכשיו. פאול שני 5. אתה, כשאחד הייתה בצבא, אמרת לחלק 2, 4, 7, אני לא ראשון את הדבר הזה. אז אני אומר שזאת טעות, טעית בי, טעית ב4, ואני חושב שהוא טעה אפילו ב7, נכון? אז תראה, אין לי בעיה עם חקירה על 6, אבל זה אומר שזה 5 ביקש את זה, ואם הוא חוקר מישהו, אם הוא שולח לך לחקור מישהו אדום, הוא מודח. אחרי זה הוא יספר לנו את מי להדיח. אחרי זה הוא יספר לנו להדיח אותי, להדיח את מי שהוא רוצה, למרות שכולם יודעים אותי. סוף הזמן, אנחנו נעשה הפסקה טכנית, אני צריך לברר משהו. כן, זה הרחקה. פאול ראשון 10. כולם לשים מסכות, יכולים להיות בפוזה חופשי. White shirt, not red, not black, you know I'm sleeping. Yeah, on your tippy toes creeping around like no one knows. Think you're so criminal. Roses on both my knees for you. Don't say thank you, oh please I do. I want when I'm wanting to. So cynical. I'm a bad guy. Duh. So you're a tough guy, like you're really rough guy. Just can't get enough guy, just always a rough guy. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, and seduce your bad type. I'm a bad guy. Duh.
שחקן מספר 3 הורחק. כן. בבקשה. כפיים אני מכריז על ניצחון המאפיה.